انزل روح روح انزل سيبني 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 وقف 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 אני מוביל לוחמים לקרב 45 שנה. אני אחראי על מערכת הביטחון. מבחינתי
הפעולה הזאת נובעת על מנת להיות מוכנים. קודם כל להגיד לכם שאני מאוד מאוד מעריך את השירות שלכם, ואני רוצה להגיד לכם שאני סומך עליכם, ועם ישראל סומך. מישהו כאן אמר לי, כי אנחנו עם ישראל. זה מה שאני רואה פה.